מדהים, עכשיו עוד שימו לב, עכשיו, רק בנות, גם אמרות, בנות שם ביחד, תודה רבה רבה, בבקשה בגלי. שימו לב, פנים יותר כזה. איפה הכפיים ילדים? כפיים לבייגלה שלנו. בראבו בייגלה, בראבו. שאנחנו באנו לכם לא לבד, אבל עם החברים שלנו, החיות, כל החיות האלה גרת יחד עם בייגלה בביתו גדול, הם חושיות בבית, הם לא בכלובים, הם את ידידות אחד עם השנייה, והם אוהבות מאוד להופיע. ועכשיו שימו לב, עכשיו מופיעים האמנים הראשונים. לדדן שלנו, פיני, בבקשה קבלו אותו, כולם מחיאות כפיים לפיני שלנו, בבקשה פיני, כן? תרגיל חמישה כדורים, זה תרגיל מסובב יותר, בבקשה כפיים לפיני! איפה כפיים? כל הכבוד, בראו פיני, נידן! חמישה כדורים, בבקשה! בבקשה, שימו לב, מי רוצה לעשות מפיני שלנו? טוב, עוד פעם בבקשה. תודה גם לבייגלה, רב הבייגלה. וואו, איזה יפה. למי עוד יש? איזה ילד גם יש? טוב, למי עוד? למי עוד בייגלה? אולי יש עוד אחד? כן, עוד אחד. כל הכבוד לבייגלה, איפה אתם? טוב בייגלה, טוב, הוא גם חותן את המאה שלנו. ועכשיו, מי עוד רוצה לעזור לנו? מי עוד רוצה? כן? Wow.
שם, איפה עמדת כפיים לאדם שלנו? הוא גם קטן, הוא גם חמוד, כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד לאדם שלנו וגם לבייגלה, בייגלה. כאן זה עולה עוד הפעם. מה? אפשר ללטף, אבל לאט לאט ילדים, לאט לאט הוא קטן שם. הוא רק בן חצי שנה, לאט לאט הוא מדהים. הם אוהבים על הסיות, כן? לפעמים נותנת לנו דם הביצים וגם היא רוצה לבד את הקרקע שלנו פוקוס, פוקוס, היפנוזה. ילדים, אתם יודעים מה זה היפנוזה? לתנת, כן, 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 בגלל. לישון? ילדים, עכשיו, כולם, כולם עושים היפנוזה, כולם עושים היפנוזה, בגלל, כולם עושים ככה. כן, כל הילדים עושים ככה, אני לא רואה. זה אביאל, זה אביאל. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה גם לנחש פה שלנו, איפה מכה את הפעם לנחש שלנו. קופיקויאשקה שלנו, שבב גדול מאוד בצבא שלנו, כן? ילדים, איזה קופים אתם יודעים? איזה קופים? צ'ימפנזה ו... בבון, נכון? גורילה, אבל זה משהו אחר, זה מקק רזוס. שלום יאשקה, שלום, שמו יעקב יאשקה, ו... הוא עכשיו קטן, שהוא רק בן שנה, אבל הרבה ילדים כבר ראו אותו בתקניות טלוויזיה. הוא חכם מאוד, הוא יודע לעשות כל מיני תרגילים. עכשיו, שימו לב, הוא חכם מאוד. כן, הוא עכשיו קצת רעב, נכון? הוא אוהב מאוד לאכול דבש. אתם גם אוהבים מאוד דבש? גם יאשה אוהב מאוד דבש. ילדים, עם מה אוכלים? עם היד או עם הכף? עם הכף, כן. יאשה? יאשה, בוא נעזור לך? בבקשה. כן, ככה, אוכל דבש. ילדים, מה עוד? אוהב לאכול את הילדים, מה עוד? בננה ו... בוטנים, נכון? עוד רוצה? עוד רוצה? בבקשה. בננה, בוטנים, עוד? עוד? אוי, ילדים, האם זה יפה? לא, יאשה, יאשה, יאשה.
שאתה שחקן צריך לעשות משהו יפה. איזה שובב הוא נכון, נו, מה לעשות איתו ילדים, אני לא יודעת. שלום וברכה. איך קוראים לך? שמעון. אתה מרוקאי? אם לא הייתי מרוקאי הייתי חוגג. תתפלא, תאמר לי, אתה כל שנה מגיע הנה? כל שנה, כן. איך היה ליל הסדר? משהו, כרגיל. התגעגעתם קצת ללחם? לא, הסתדרנו, התרגלנו ל... אנחנו גם ככה לא אוכלים הרבה לחם בשביל לשמור על הגזרה, אבל במימונה אנחנו אוכלים הכל. אוקיי, תודה. אתה גם רוצה להגיד בבקשה? בבקשה גם עכשיו 9 לחלק ל-3, נו. נכון מאוד, הוא גם נכון מאוד, יופי. טוב. סטו, סטו. יש קוי מטריה. אז אפשר למצוא את הקשר. כן. מאוד, כן. אם יש חופש במשרד החינוך בשביל מימונה, אז זה ברור. אוקיי, תודה. בואי, בואי לפה, בואי. בואי לפה, בואי. שלום, מה שמך? צמח. צמח, תאמר לי, מה אתה עושה כאן בחג של מרוקאים? אני חושב זה חג לכל עם ישראל, אם זה מרוקאים, תימנים וקורדים. אני פה נמצא עם המשפחה, עם מגיסים, וחוגגים את החג של המרוקאים. שאני, בשבילי זה לא חג מימונה, זה יום עצמאות ראשון. אוקיי, תודה. תגיד לי, יש כאן איזה משפחה... דבר, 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 דב
מירו. כן? תן לי הודעות, המבוגרות, תסגרו את הבית הזה, תלכו הביתה. שלום, נמצא איתנו ניר בן יוסף, מנכ"ל מפעל צמיגים באופקים. תאמר לי, מה אתה עושה כאן היום? באתי לשמוח יחד עם כל החבר'ה שלי, עם רפי קיקוס, עם עובדי המפעל ועם כל חבר'ה מאופקים. אתה חושב שהחג הזה הפך לחג לאומי? לפי דעתי כן. כיף לא נורמלי להיות פה, אווירה משגעת, יום חופש במפעל, כולם מרוצים, אוכלים, שולחים. אוקיי, תודה. שלום, איך קוראים לה? שלום, איך קוראים לה? קוראים לי פני ביטון. פני, את יודעת מה מסמל את המימונה? איך? את יודעת מה מסמל את המימונה? שיהיו כולם שמחים. הנה הבת שלי תענה לה. את נמצאת כאן כל שנה בפארק? כן. ואיך היה ליל הסדר? היה מצוין. התגעגעתם ללחם? לא, דווקא לא. לא היה חסר? לא. היה דווקא עשינו לחם של הבית. ממצות? גמרנו מצות. אוקיי, תודה. חג שמח לכל תושבי אופקים, לכל עם ישראל. תרבחו וצעדו, וזה אירוע מאוד יפה וחגיגי, ורצוי שכל תושבי אופקים יבואו לפארק ביום כזה לחגוג ולשמוח עם כל התושבים ולחגוג. להקת שפתיים עוד מעט. אתה יודע מה מסמלת המימונה? מסמלת שיתוף כל העמים ביחד, שזה לא רק המרוקאים כמו שהיה פעם, כל העדות ביחד, האתיופים, הישראלים, וכולם ביחד באותו שולחן. זה מממן ממש את כולם ומלכד אותם ביחד, וזה הכי כיף והכי יפה שיכול להיות. תודה. יש לנו משבצת שידור קבועה. יסליף יצא משלב. מילה שתיים לערוץ? אני נהנה לראות את ערוץ 9, את ערוץ המקומי. אני לא בשידור. אני נהנה לראות את ערוץ 9, ערוץ המקומי, והמשיכו כך. כל הכבוד. תאמר לי, אתה יודע מה מסמלת המימונה? מסמלת את חג המסורתי של המרוקאים, שזה ממון. אתה לא חושב שזה הפך לחג לאומי ולא רק חג של מרוקאים? חג לאומי, זה הפך להיות חג לאומי, באמת הפך להיות חג לאומי של כל עם ישראל. וחשוב שיהיה כך, ולא רק של המרוקאים. אוקיי, תודה. תעשו חיים. תודה. בטח, אתם מדברים עברית? את מדברת עברית? שלום, איך קוראים לה? אנג'לה. אנג'לה, מה אתם עושים כאן בחג של מרוקאים? נהנים. את חושבת שזה חג לאומי? מה הכוונה? לא... שזה חג של כל עם ישראל, לא רק של המרוקאים. אני חושבת שכן. אתם באים הנה כל שנה? אה? אתם באים הנה כל שנה? כן. אוקיי, תן. אנג'לה, מאיזה מוצא אתם? מאיזה מוצא אתם? לא הבנתי. מאיפה הגעתם ארצה? מקווקז. לפני כמה שנים? חמש, קודם מעכשיו, חמש. הגעתם ישר לאופקים? כן. אתם נהנים פה? כן. אוקיי, תודה.
מהאווירה מסביב. אווירה של מימונה. תמיד זה שמח, עליז. ריח הגריל עולה באף. עם ישראל חוגג. וגם אני מבסוט. איזה קשר יש לך היום לאופקים? הקשר נובע מזה שהיום ההסתדרות הכללית של העובדים צמצמה את המבנה שלה ובנתה מרחבים. ובאר שבע, אופקים, נתיבות ורהט הפכו להיות מרחב הנגב של ההסתדרות. מועצת פועלי אופקים, מועצת פועלי נתיבות, מועצת פועלי רהט, הצטרפו, ויחד אנחנו מרחב הנגב. זה האזור שלי, יש לי קשר פה עם הרבה חברים, עם העובדים, עם אנשי ההסתדרות, ובאתי לבקר אותם. תודה רבה וחג שמח. חג שמח.